זה לא הגיוני, זה לא הגיוני הדבר הזה. נתי, מה יש אחי? כבר שבוע אותך... לא, עזוב, לא משנה. לא משנה כלום. דבר לאחר, חכו אחי, מה קרה? עזוב, לא משנה, אחי, לא. דבר לי. אין, לא מבין למה מה יש שקופים, לא מבין את זה. זה לא הגיוני הדבר הזה. מסובב לי את הפנים, נתי. אין, הדבר הזה לא הגיוני, זה לא הגיוני. מה זה, מה קרה, חברים? מה קרה? כבר שבוע אני רואה אתכם ככה מדוכדכים, מה קרה? לא, עזוב, לא משנה, עזוב. תספר לי, נתי, תספר לי. לא, לא, אחי, אין, זה לא... נתי, תספר לי אבל. מה זה הדבר הזה? אין, זה לא הגיוני. איך נראה לי שקופים? אין לי גאון, אבל אין לי גאון. מה, זה לא הגיוני, אבל אין לי גאון. אין לי גאון, אבל אין לי גאון.